עיתונאים בישראל והסטטוס החוקי שלהם. היום אנחנו נדבר על ויזות לעיתונאים. שמי מיכאל דקר ואני עורך דין במשרד דקר פקס לוי רוזנברג. אני מתעסק בהגירה לישראל ובויזות למעלה מ-20 שנה כבר. אז כפי שכולנו יודעים, מדינת ישראל היא אומנם מדינה מאוד קטנה, אבל היא מדינה שמעניינת הרבה מאוד את גופי התקשורת בעולם, בגלל הפוליטיקה הדינמית שלנו, בגלל המצב הגיאופוליטי הדינמי והמעניין שלנו, בגלל המרחב האזורי שאנחנו גרים בו, וזה מושך המון המון גופי תקשורת למדינה שלנו. והמון עיתונאים שעובדים עבור אותם גופי תקשורת, בין אם כסחירים או בין אם כעצמאים, פרילנסרים, להגיע לארץ. יש לנו גם בארץ, לצערנו, הרבה סבבי לחימה עם עזה והרבה אירועי טרור לא נעימים שמושכים הרבה תשומת לב תקשורתית בינלאומית למדינה שלנו, ולכן כפי שהסברתי הרבה עיתונאים רוצים להגיע למדינה שלנו, ואכן יש לנו מטבע הדברים, בגלל שאנחנו מדינה דמוקרטית עם תקשורת חופשית, יש לנו אפשרות בעצם להסדיר לכל אותם עיתונאים את המעמד. אז איך עושים את זה? אני לא אכנס לכל הרזולוציות, אבל יש משרד בעצם, הוא נקרא GPO, Government Press Office, וה-GPO בעצם, אם אתה עומד בכל מיני תנאים וקריטריונים, כגוף תקשורת או כעיתונאי או כצלם, אתה תקבל מה שנקרא פרס קארד, תעודת עיתונאי, והפרס קארד הזה גם מאפשר לך כניסה לכל מיני מקומות מסוימים, שללא הפרס קארד לא תוכל להיכנס לשם. אז הפרס קארד הזה, מעבר לכך שהוא אחר כך, אם אין לך אזרחות ישראלית, שהוא אחר כך ייתן לך לקבל ויזה בארץ, הפרס קארד גם עוזר לך בעבודתך כעיתונאי. עם הפרס קארד הזה ועם המלצה מה-GPO, מה-Government Press Office, העיתונאי מגיע למשרד הפנים ומקבל אשרת עבודה. המשרד שלנו מייצג לא מעט גופי תקשורת, וייצג לא מעט גופי תקשורת ועיתונאים בעבר ובהווה בנושא הזה, ואם יש לכם צורך בנושא הזה או שאלות משפטיות בנושא, אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לעזור. תודה רבה על זמנכם.